נתחיל אולי טיפה בתולדות חייו. הוא נולד בטריפולי, הוא נכד חמישי לבעל מעשה רוקח, על הרמב"ם, רבי משה חיי רקח. הרבה דברים על רבי משה חיי רקח אני חושב שצריך להגיד, כי יש לו את הפירוש הכי מפורסם על הרמב"ם. וכל ההוצאות החדשות של הרמב"ם שהוצאו בעשרות שנים האחרונות, עם כל תיקוני נוסח, כמעט הכל לקוח ממנו. בלי נתן עד הסוף. לפעמים מסכים את השם שלו יותר, לפעמים מסכים את השם שלו פחות, אבל הוא היה מומחה מספר אחד לדעתי לרמב"ם. ופעם שמעתי מאחד מגדולי העולם, בדור הזה שנפטר, שהוא אומר שכל מקום שהמגן אברהם והתז נמצאים בצריך עיון, נשארים בצריך עיון, הדברים האלה פשוטים, כלאחר יד, נמצאים במעשה רוקח. כל זה שזה אחד מהמומחים הגדולים של הרמב"ם. מי זאת הגדול? בבקשה. מי זה? מי אמר את זה? נדמה לי הרב בצ'ן אברה שאול. אז הוא הנכד החמישי שלו. הוא כמובן, קודם כל, במעשה רוקח שלחו אותו כסדר, שליח דרבנן, מירושלים פה, לאסוף כספים בכל העולם. כשהוא הגיע לטריפולי, לוב, אז הבינו את הגדולה שלו, ותפסו אותו החזיקו בו להיות רב ראשי בלוב. ומשם מתחילה בעצם משפחת רקח, אם כי יש לי מקורות ששורשים שהייתה משפחת רקח עוד לפני זה בטריפולי, בלוב. אבל העיקר של הרבנים זה השושלת הגדולה של רקח, זה מתחיל ברבי משה חיי רקח, ששם הוא גדל ושם הוא נפטר. וזה, כמו שאמרתי, רבי יעקב רקח, זה הנכד החמישי שלו. והוא נולד בשנת התק"ס, רבי יעקב רקח נולד בשנת התק"ס, זה 1800 למניינם, ונפטר בשנת התרנ"א, זה 1891 למניינם, זאת אומרת הוא חי 91 שנה. באותם זמנים זה היה איכות חיים ארוכה מאוד, יחסית, כן? וכמובן הוא לא רצה לקבל עליו שום תפקיד רבני. לא רבנות ולא דיינות ולא שום דבר. הוא עסק היה צריך לעבוד כל יום לפרנסת הילדים, לא, ולבית והמשפחה. והוא עבד כמנהל חשבונות אצל אחד הסוחרים הגדולים שהיו בטריפולי. קראו לו יוסף נעים, הסוחר הזה, העשיר הזה. הוא היה מנהל את כל החשבונות שלו, ובזמן הפנאי שלו, כמה שהיה לו פנאי, היה כותב, תכף מה הוא כתב. אז לימים שמעתי מרבי חמוס עגיב, היה הרב שלו יהודה, מי שהכיר אותו, נפטר לפני 20 שנה. כשהתחלתי עם הכתבים שלו, הוא סיפר לי סיפור, אומר לי, תדע לך אומר, שהוא עבד אצל רבי יוסף נעים הזה, את הסוחר הזה, ולימים נפטר יוסף נעים הזה, וכמובן לפני זה שמעתי קודם, ביקשו ממנו כל הזמן שישתתף ברבנות, בדיינות, ייקח עליו עול מסע של הציבור, של הקהל, הוא לא רצה שום דבר, הוא רצה רק לכתוב וללמוד כל הזמן. וכשנפטר יוסף נעים, אז הייתה שבת וישב יעקב. אז ישב שם אחד הרבנים הגדולים של טריפולי, באותו הדור, קראו לו רבי משה סרוסי, גם הוא חיבר הרבה ספרים, סדרה של ספרים שנקראת וישב משה, שאלות ותשובות קשות מאוד בעיקר, הוא היה מומחה גדול בנושא כל השחיטה והכשרות וכו' וכו'. וכמובן שרבי יעקב רקח ישב איתם במשפחה, וכשהוא בא דרש את רבי משה סרוסי דרש, זאת אומרת, הוא דרש וישב יעקב, ביקש שיעקב וישב בשלווה, קפץ עליו וגזר של יוסף, כמו שרש"י אומר. אז הוא אומר גם אצלנו פה, ביקש שיעקב רקח, ישב בשלווה, לא דיינות ולא רבנות ולא מסע של הקו ולא שום דבר. קפץ עליו וגזר של יוסף, מי זה יוסף? יוסף העשיר, בן הבית שנפטר עכשיו לא תהיה לו לפרנסה, הוא יצטרך לבוא, לשבת איתנו בבית דין ושנתפרנס מהקופה של הקהל. וכמובן שגם זה לא עזר, והוא המשיך לעסוק בתורה שלו ולא רצה לקבל עליו שום דבר, שום תפקיד, לא רבני, לא רשמי ולא לא רשמי. וככה הוא המשיך לכל הזמן לעסוק בתורה בלבד, הוא לא רצה לקבל שום דבר. זה באופן כללי הזה שלו, כמובן שאנחנו נראה מה הוא כתב קצת, וקצת מהגדולה שלו, כמובן הכל הקצה המזלג, אני לא אקרא לכם את כל הספרים, אני אקרא לכם קצת את הספרים מבחוץ, מה שנקרא. פה יש ספר שנקרא שערי תפילה. כל הספר הזה כתוב בכתב רש"י, זה הכתב שלו. אנחנו בעמוד, הוצאנו אותו מחדש, תכף נראה אותו, את המהדורה החדשה. הספר הזה בסך הכל זה 48 דף. שיסתכל פה זה בסך הכל מ"ח דפים יש פה. ואמרתי פה בכל עמוד, אנחנו ראשי תיבות, כמו 130, 150 ראשי תיבות לעמוד אחד. כל עמוד ככה השתמשו אז, כי כנראה שאז שילמו בדפוס גם לפי הנייר וגם לפי מספר האותיות, ככה ספרו להם את זה, ושזה השתמשו המון כתבי יד. אז אני שרואה פה זה עמוד מ"ח, שזה רבע עמוד. בשביל לחבר את הספר הזה, הקטן הזה, שזה 48 דף בסך הכל, לחבר את הקטנה הזאת, הוא השתמש פה, זה הספר הזה במהדורה חדשה, זה שערי תפילה מהדורה שאנחנו הוצאנו לפני כ-20 שנה,
ופה משתמש ב-450 ספר בשביל לחבר את הספר הקטן הזה. זה רבי יעקב הקח, קצת המדלג שלו, מה שנקרא. אני פה שעשינו בסוף רשימה של ספרים, כי לא כל אחד יודע מה, כשמזכיר ספרים, בעיקר ראשונים, שאנחנו לא כל כך מכירים אותם, אז לקחנו את הרשימה של הספרים שלו, עשינו פה קונטרס החיים, קראנו לזה, משערי תפילה 450 ספרים ומחברים, וכל רב כתבנו אם זה אבודרהם, מי זה אבודרהם, זה רבי דוד אבודרהם, תמיד רבנו יעקב בעל הטורים, ספרו בפירוש על זה, נמצא בשנת ק"א, זה 341 מניינם. ככה כל הזה, רשמנו כל אחד, פרט מזה שכל אחד יודע מה מדובר. מה הוא עוסק? בבקשה. מה עוסק הספר? הלכות תפילה, שערי תפילה, זה הלכות תפילה. הלכות תפילה. הלכות תפילה, כן, זה... הספר הישן הזה, מאיפה הגיע לרב? מאיפה הגיע לרב? בואו נלך קצת אחורה, נלך רברס קצת. אני כשבאתי פה לירושלים לפני 38 שנה, למדתי בכולל העידרא אצל הרב גורן, זכרונו לברכה, וסיפרתי לאנשים שאני מלוב, כל מיני אנשים היו מכל מיני קהילות, ושאלו אותי מה, בלוב היו יהודים בכלל? אמרתי כן, מה היו לכם רבנים? כן, בוודאי, הרבה רבנים. איפה הספרים שלכם? לא ידעתי שום ספר, איזה ספר. אז אמרתי, הבאתם רשימה של ספרים של רבנים, יש לנו אצלנו נהוג בקהילה שבערב כיפור, לפני בזמן עשרת ספרי התורה, עושים השכבה, אזכרה לכל, בחוכמה באמת תימצא, לכל הרבנים שהיו בלוב. אז באמצע רשימה, אמרו לי, מי זה רקח, מי זה תשובה, מי זה ידדי, מה אתה לא שמענו כלום, מה אתה בלום שמות, מה זה שמות, כל אחד יכול להביא שמות. אתם רוצים לראות ספרים. אז חיפשתי בבית, מצאתי את הספר הזה, זה קיבלתי מאבא שלי זכרונו לברכה, זה היה בבית של ההורים שלי, לקחתי אותו שעברתי לפה איתי. והנה השם של אבא שלי פה, עם החותמת שלו עוד מחוץ לארץ, כן? ובאתי לפה וניסיתי כל הזמן לקרוא פה ולא הצלחתי לפענח שום דבר, כי כל הזמן ראשי תיבות, כמה אתה יכול ראשי תיבות, הראש לא בנוי לזה. אז יש לי פה שכן, קוראים לו עמוס ברכה, מי שמכיר אותו פה, הוא היה ראש המועצה האזורית של אור עקיבא, בזמנו, לפני 50 שנה לפני שהוא בא לפה. ואמרתי לו, עמוס, זה טובה, תשמע, אני התביישתי להביא את הספר הזה לכולל, להגיד לי, זה הספרים שלנו, אז יצחקו עליי, אמרתי, מה זה לא נעים. אמרתי, תשמע, עמוס, יש לך איזה ספר רבני לוב, משהו שאני אדע, יש לו לאנשים, אומרים לי, מה, אתה רב, אתה שואל אותי דברים כאלה? הוא אומר לי, מה, יש לי ספר אצלי, מה שאני לא יודע מה זה בכלל, אתה רוצה להביא לך אותו, תיקח אותו, תעשה מה שאתה רוצה איתו. אז הוא מביא לי ספר, וזה הספר הזה, ופה יש הקדשה של רבי יעקב הקח, לסבא שלו של עמוס ברכה הזה, ואני רואה שפה זה ספר תהילים, ספר תהילים עם פירוש, כן? פירוש חם ומקיף מאוד, עם הרבה מאוד מקורות. ואני אומר, רגע, פה יש ספר הלכות, ופה יש ספר פירוש. בדרך כלל, מרן זה פוסק הלכות. אור החיים הקדוש זה יותר ידוע בפירוש שלו. רש"י זה חידה קורא פרשן דאטה, זה פרשן. דרך אגב, בית יוסף כותב על רש"י שהוא לא פוסק, הוא פרשן, כן? בדרך כלל, יש יוצאים מן הכלל, אבל בדרך כלל, כל בן אדם או שהוא פוסק, או שהוא מפרש. אז אני רואה פה שגון עולם במקורות וזה, פה מבינים כל הסוגיות שבעולם, לפרש את התהילים. אז אמרתי שפה ודאי יש זה. אז אמרתי, אני אקח שני הספרים האלה, והלכתי לרב עובדיה יוסף זכרונו לברכה, ופעם ראשונה שאני אצור ככה בחדר לבד, הייתי שם בשיעורים, ונכנסתי, הוא אומר לי, מה אתה רוצה? אמרתי, אני רוצה להביא כתוביה, הקדמה, יש שני ספרים ישנים שיש לי ביד. אז הוא אומר, שמי הספרים? עכשיו, אני יודעת איך קוראים לו בכלל, רקח, רוקח, רוקח, כל אחד, כל משהו אחר. אז אמרתי, אחד זקן, נפטר מזמן, הרב לא... אמר לי, איך קוראים לו? אפילו ככה, הרב לא מכיר אותו כזה. אמר לי, מה, אין לו שם? אמרתי, נפטר מזמן, היה בטריפולי, איך קוראים לו? אז אמרתי, קוראים לו רבי יעקב הקח. איך שאני אמרתי, רבי יעקב הקח, תאמין לי, אני ישבתי פה ככה לידו, ישב כיסא קטן כזה, והוא נעמד עם הידיים שלו ככה, התחיל לצעוק עלי צעקות כאלה, שאני פעם ראשונה איתו, ולא ידעתי מה לעשות עם עצמי בכלל, רציתי רק לברוח מהדלת, ואני מחפש את הדלת, מאיפה הדלת לצאת. לא רוצה הקדמה, לא רוצה כלום, תן לי רק ללכת מפה, לצאת מפה. אין דלת, הראש שלי מסתובב, והכל סחרחר. מה אני אעשה? כבוד הרב, סליחה, אני לא יודע שאתה מכיר אותו, אתה שאתה מכיר אותו בכלל. כשביקשתי סליחה, אז הוא אומר, אחרי שביקשתי סליחה, הוא אומר, תגיד לי עכשיו איך זה הגיע אליך. אז פעמים סיפרתי לו שהסבתא שלי היא רק ככה. אז הוא אומר לי, עכשיו אני מבין, התורה מחזרת על האכסניה שלה. הוא אומר, אני מזהיר אותך, הוא אומר לי, תדע לך, תיזהר מאוד מאוד, אתה לא יודע מה אתה מחזיק ביד, אתה מחזיק אש להבה ביד. אני מזהיר אותך מאוד מאוד, תיזהר בכבודו, אל תגיד מה זה, אחד ככה זקן, נפטר מזמן, כי כל הקהילה שלנו, גם כן אף אחד לא יודע מי זה רבי יעקב הקח, גם אני לא יודע בכלל מי רבי יעקב הקח שום דבר. ואחר כך שהבאת את כתבי יד, כשכתבתי הקדמה לספר, יש לו כתבי יד, נראה אותם אחר בהמשך.
אז הוא אמר לי כמובן, בזה שאם אני יכול להתעסק בכתבי יד, זה הרבה יותר חשוב מהספרים האלה שאני מוציא, כתבי יד אף פעם לא ראו אור, וזה כבר לפני 100-150 שנה ראו אור. וככה כל שבוע הייתי נכנס לו לזה, ואז היינו חברים ידידים טובים, אני והרב, ידידים, אני יודע איך להגיד. אבל הרבה פעמים התווכחתי איתו בהלכות, יותר מקורות, מרבי יעקב הכך כמובן. וככה זה היה, וזה הספר שלו, כמו שאמרתי, זה, וזה פירוש, ספר נוסף שלו, זה נקרא מעטי תהילה, על התהילים. זה פירוש רחב ומקיף מאוד מאוד, זה עוצר בפני עצמו. יש לו עוד פירוש על התהילים, זה נקרא טוב להודות, זה הספר הזה פה חסר, יש פה קצת עם מעלות דוד, הוא כותב פה, אבל זה פה, בונה בצורה אחרת, הפירוש שלו פה למטה, והתהילים למעלה. זה כן הוצאתם גם חדש? לא, רק את התהילים הזה הוצאנו חדש. אני נמצא פה, לא הוצאתי, אבל אני אראה לכם בזמנות. זה יצא חדש, מעטי תהילה יצא חדש, זה לא יצא חדש, וזה כל הפירוש שלו וכל הזה. טוב להודות זה נקרא, כן, מישהו צודק. מה ההבדל ביניהם? זה שני פירושים שונים על התהילים, זה... באיזה בחינות? באיזה אספקטים? בבקשה? באיזה אספקטים? באיזה בחינות? נו, בשניהם אותו סגנון פחות או יותר, אבל כשמגיעים לו דברים חדשים, אז הוא כל הזמן מעיין נובע, אז הוא נגמר המהדורה הראשונה, אז הוא מוציא מהדורה חדשה, כאילו, בחידושים אחרים. יש לו פה עוד ספר אחד שנקרא קישורים ליעקב, זה לשבועות ולכל מיני נושאים של אבילות, או עלינו וקינות וכו' וכו'. אבל בשביל לדעת קודם כל מי זה רבי יעקב הכך, בקצרה, יש כבר לדעת מי זה רבי יעקב הכך, כי גם אני שעוסק בו כבר 30 שנה, אני לא יודע מי זה רבי יעקב הכך. כשאני מפניח את הכתבי יד שלו, כל סוגיה שאני משאיר מהכתבי יד שלו, אני בוכה כמו ילד קטן. אני אומר, אני צריך להתבייש שאני קורא לעצמי רב בכלל. שקוראים לי רב, את הגדולה שלו זה, אפשר בכלל לתאר, זה משהו שלא בכלל מעם מעדן, זה אין בכלל, אין מושגים כאלה. רק אני אראה לכם פה, יש לו פה ספר, יש לו שני פירושים על התורה. אחד זה קולו של יעקב, זה הגדול הזה, תכף אני אראה לכם אותו, אבל פה קולו של יעקב, אז זה גם כן שלו, כמובן זה דברים ישנים. רק אני אקריא לכם כמה דברים קטנים, שתבינו מה זה מנהל חשבונות שהוא... בבקשה, שני פירושים על התורה, שני פירושים על התורה, אני רק אקריא לכם פה, איך הראש שלו עבד בכלל, מה זה הראש הזה, מה זה... אז אני מקריא לכם ממש כמה קטנים. בראשית, הוא כותב ככה, בראשית, פרשת בראשית, בראשית ברא אלוהים, אז בגימטריה, על הדין, על האמת ועל השלום. זה בראשית. כמו שכתבו במשנת חסידים, עד שלושה דברים העולם עומד. הוא כותב, הנה עמי, בראשית ברא, בגימטריה, בזכות אברהם אבינו, נברא העולם. כן? זה הראש. בראשית ברא, בגימטריה, בזכות יצחק אבינו, נברא העולם. כן? זה כל הגימטריה. בראשית ברא, בגימטריה, בראו עולם, בזכות יעקב אבינו, עליו השלום. כן? אז כל הראש שלו זה כל הזה. בראשית ברא, אלוקים, בגימטריה, בזכות משה, נברא העולם הזה. כן, אז הראש שלו ככה, כל הזמן בגימטריות שמי יודע כמה זה בראשית ברא בכלל, מי יכול כאילו... הנה מבראשית, הוא כותב פה, נוטריקון תורה יש בה 60 ריבוע אותיות. זה רק הראש שלו, איך עבד הראש שלו במחשב, כאילו זה פירוש שלו קצר, הפירוש הזה נתפס בחייו, ופה יש פירוש נוסף, שהתורה שנקרא קולו של יעקב, הוא לא נתפס בחייו, זה נתפס שנתיים אחרי שהוא נפטר, ודרך אגב, בלוב, היו לומדים את הספר הזה, אבל כולם ידעו שהספר הזה זה נקרא ספר של הטעויות, שזה מלא טעויות, כי יש פה, אני התחלתי להכין אותו בעשרת מהדורה חדשה, והתחלתי לעבוד עליו הרבה, וכמובן המון עבודה פה יש, כי גם הרבה טעויות יש פה, והיה, בזמנו, אם אתם מכירים אותו, הכרתם אותו, שמעתם אותו, היה אחד הרב פרישה זוארץ, קראו לו, הוא היה גם חבר הכנסת של הכנסת החמישית או השישית, כמה כנסות הוא היה, והוא היה אחד מרבני הקהילה שעלו מחוץ לארץ איתנו מהקהילה, וסיפרתי לו שאני עובד על הספר הזה, אז הוא אומר לי, מה, זה הספר של טעויות, איך אתה עושה עם זה, עזוב אותך, זה קשה מאוד, אנחנו לא עשינו בחוץ לארץ עם זה וזה. אז לקחתי יום אחד, פגישה הבאה, לקחתי צוות קטע אחד, וצילמתי דף אחד. הוא אומר, זה שמע אותך, אתה רואה, הכל טעויות פה, לא מבינים כלום, מה אתה מבין פה, לא מבינים כלום. אז אמרתי, עכשיו פה, אני לקחתי בדף אחר, תחליף את האות הזאת עם זאת, וזאת עם זאת, וזאת עם זאת, הוא אומר לי, למה אתה מחליף? הוא אומר לי, מה החוכמה להחליף? אמרתי, זה האותיות שמטעות אותי בכתב יד, כי אני פנחתי 6 ספרים שלו בכתב יד, נראה אחר כך. אז אני יודע מה האותיות שמטעות אותי שלא יכולתי לפנח, אז לכן אני יכול מרשה לעצמי לפנח כל אות דומה, וזה יטעה את המדפיס בליבונו, הוא לא ידע בעצמו, אם אני לא ידעתי להחליט, גם הוא לא ידע להחליט, אז אני מחליט. אז הוא אומר לי, אבל איך אתה עלית על הדבר הזה? אנחנו בחוץ לארץ ידענו לקשר, אתה... אמרתי, כן, עכשיו נסתכל ממני, הכל ברור, הכל מובן. אבל מישהו מהקהילה לקח את הספר הזה וצילם אותו כמו שהוא, אז זה כבר נמצא בצילום, אז זה כבר... ודאי שזה לא ילך, גם ככה הספרים לא כך הולכים, אז אמרתי, ירדתי מזה בינתיים, אני יודע מה זה. אז זה הספר פה של התורה.
יש לו ספר, אני מראה לכם פה את המהדורה החדשה שלו, זה נקרא פרסומי ניסה. יש לו גם שתי אגדות של פסח, זה האגדה של פסח שלו, נקראת השנייה, פרסומי של פסח. אז פה הוא כותב, כמובן זה מלא הנחות, זה ספר של 400 וכמה דפים, עמודים, סליחה. ופה ממוצע של כל ספר, הספר הזה פרסומי ניסה, זה המהדורה החדשה כמובן, בשנת תמ"ט יצא, תשמ"ט. ואתם רואים פה, אני סתם פתחתי פה, אז הנה פה, כל קטע מסביר אותו, הנה פה פירוש ו', פירוש ז', ח', מה אני עושה פה, כל זה. עכשיו זה הנחות כמובן, הנה פסקה ג', מועד כל הקסם, אני פותח פסקאות. פירוש י', י"א, י"ב, י"ג, י"ד, י"ז, י"ח, כל אחד יש לו את הפסקאות שלו. ממוצע של כל פסקה פה הוא מסביר אותה בין 15 ל-20 פסקים, הנה פה הפסקה הזאת, פה פסקה ד', אני רואה לכם פה. אז זה פה פירוש כ"ה, פירוש כ"ט, כ"ח, כ"ט, ל', ל"א, כן, ל"ג, ל"ז, אני מדלג פה, כן, ל"ז, אתם יודעים, עד שפה הוא מגיע לפירוש שפסקה אחת, חל עלינו 38 פירושים לפסקה אחת בהגדה של פסח. זה רבי יעקב מקח, זה קצה המזלג, מה זה רבי יעקב מקח, כן? אני חושב שהיום כל אחד שמביא פירוש אחד או שניים, שלושה על פסקה בהגדה של פסח, אז הוא נחשב לגאון עולם. שפה ממוצע שלו כל פסקה זה 20 דרשות על כל פסקה בהגדה של פסח. ויש לנו דבר על קטע שזה, אבל מי שמע רבי יעקב מקח, ונוכל לשלם על שווה בין הרבנים, אבל כל אחד יודע שהאור החיים הקדוש, שיש לו את הפירוש המפורסם על אם בחוקותיי תלכו, כן, שיש לו 42 פירושים, אז כל אחד יודע את ה... אמרתי רבי יעקב מקח, אנשים שכחו, לא ידעו, לא הכירו, אני לא יודע מה, אבל אני אומר לכם עוד פעם, שגם בקהילה שאני אמרתי, רבי יעקב מקח, אנשים בכלל לא שמעו עליו, לא ידעו מה זה בכלל, לא ידעו כלום מזה. אבל אני אומר, זה כל אחד והספרים שלו, כל אחד יכול לחבר ספרים כמה שהוא רוצה. אבל בכדי לדעת באמת מי היה רבי יעקב מקח, לדעתי צריך לראות איך התייחסו אליו בני הדור. צריך לדעת שאז לא היה כמות ספרים שיש היום שכל נער, כל בחור כותב ספר, הולך לדפוס, מדפיס לו בכמה גושים ומוכר אותו, מדפיס לו, לא מדפיס לו. למרות שאמרתי שהוא לא היה רב ראשי ולא שימש בשום תפקיד בדיינות, הנה פה יש חוק לישראל שהודפס בליבורנו, גם כן בשנת תרמ"ט, לפני כ-130-140 שנה. כן, רואים שזה ספר ישן, ופה יש הקדמה, הקדמות של זה, חוק לישראל, ארץ החיים. מי זה מדפיס את הקרוב? זה הקדמה אחידה, חביס אזולאי, וכמובן, הקדמה שנייה שנמצאת אז, מכל הרבנים שהיו אז, יש פה את כל הזה. אנחנו רואים פה הקדמה שנייה של מי? קודם כל הוא קורא לפירוש שלו מעשה הוקיח. זה מעשה הוקיח, הוא קורא לו, כן? והפירוש שני זה יעקב מקח. אין עוד הקדמות. בכל העולם שהיו אז, אין פה הקדמות, אחר כך זה יוסף לחוק, זה כבר הבעיה של ההלכות, של הזה. מכל העולם שהיו אז, היו רבנים בליבורנו, כן? יכול לקחת הקדמה מהרב ראשי של ליבורנו, היה רב ראשי של איטליה, היה רב ראשי בטורקיה. לא רוצה להגיד שמות ולא באף רב, זה לא נעים להגיד שמות, אני יודע מי היו ברבנים, אז בכל הארצות כמעט אני יודע מי היו באותו זמן הרבנים. וגם בלוב היה רב ראשי, היה בטריפולי רב ראשי, הוא בא דרך אגב מג'רבה, ומינו אותו רב ראשי אצלנו, אבל בכל זאת לא ביקשו ממנו הקדמה, לא ביקשו מרבני איטליה, והיה ראשון לציון בארץ ישראל בירושלים, ולא ביקשו ממנו הקדמה, וגם בטורקיה היה, ובבבל כל אחד יודע מי היה, ולא ביקשו ממנו הקדמה, הם ביקשו מרבי יעקב מקח, למרות שכמו שאמרתי, לא שימש שום תפקיד, שום רב הוא לא קיבל עצמו. אני אומר לכם לא לפי סדר, לא לפי העניין ולא לפי מה חשוב, מה לא חשוב. פה יש איגרות אחידה, אני לא יודע כמה אנשים מכירים את הדבר הזה, אבל יש פה איגרות אחידה, גם כן שוב שהודפס בשנת תרפ"כ"ז, כן? אז הקדמת המדפיסים, ופה יש הקדמה של מי? כל ההקדמה הזאת עם כל הספרים של רבי יעקב, שהחידה חיבר, הוא רוצה לחבר תולדות חייו של החידה, למי פונים, מי יודע כל הספרים שלו, כל החיבורים של החידה, מי יכול למצוא? רק יעקב מקח. כן? מכל החובות בעולם, מכל זה בעולם, ההיסטוריון בעלית הכי גדול זה רבי יעקב מקח. פה יש ספר, עוד פעם, זה הדברים האלה, מה שאני אומר לכם פה, זה לא דברים שהודפסו בשביל לוב ולא בשביל טריפולי, כמו החוק לישראל, זה הודפס בשביל כל העולם, כן? זה לא ספר שהודפס במיוחד בשבילו, זה לא ספר שלו. או פה האגרות היחידה, זה לא שווה. אותו דבר, יש פה ספר קריאי מועד, זה סדר לימוד שלומדים באדר חלק, ולשבועות ולשל פסח. אז עוד פעם, קריאי מועד, כן, כל זה רוצים זה, דינים, כל זה, מאיפה לוקחים את הדינים האלה, כל זה, העמודים האלה, זה הכל כתב רש"י קטנטן, מזה לוקחים יעקב מקח, כן? ואני אומר עוד פעם, מכל הרבנים שבעולם, וידעו בדיוק מי שימש בכל מקום, כי כולם הדפיסו אצלם את הספרים שלהם בליבורנו, כי זה הדפוס היחידי שלי. פה יש שם הגדולים של החידה,
כן, והדפיסו את זה כמובן, זה לא בליבורנו, זה פה בקרקע, הדפיסו אותו, אתם רואים שפה זה שם הגדולים, זה הוצאה של, פה מודפס, כתוב שזה בקרקע, כן, בפולין כנראה אחד העם שלהם שם, ורוצים לשים משהו על חידה, אז גם כן כל ההקדמה כמעט הכל לקוח ממנו, אבל פה הם מביאים פה, וכך נלחם פה, היה פה סימניה כל הזמן, הנה פה. פה מהרב החכם השלם, יעקב רוקח, הם קוראים לו, מסייסים מטרבלוס, הם קוראים לו ככה, כן? אז יש פה שיר או פיוט של זה, בעקוב וכך, גם שם, זאת אומרת באירופה. כן, שיר בעקוב וכך. כן, שיר שזה. זה של השירה הספרדית. איך הרב יודע שזה רקח, לא רוקח, לא רוקח? לא היה רוקח אצלנו. יש רקח עם קוף, ויש קוף ח' ויש רקח ויש כף א' ח'. אבל זה, הוא כותב, בשם שלו, הוא כותב תמיד ברש קוף ח'. גם פה, שראיתי לכם פה את ההקדמה שלו, את זה שלו, את ההסכמה שלו, פה יש את הברכה שלו, כאילו, הוא כותב פה. בתעבור המנחה לחכם השלם, אהובי וחמודי, רבי חי ברכה, שמצא וחיו, ממני הצעיר יעקב רקח, הוא לא כותב עם ו', יש קוף ח' הוא כותב. אז זה לא קראו, לא אצלנו, הרוקח, דרך אגב, מה שקוראים רוקח, הוא רוקח, זה רבי אליעזר מוורמייזר, היה אחד מהראשונים, כן, זה לא שייך לזה, זה משהו אחר, הוא לא שייך, זה שני משפחות שונות לחלוטין מהארצות אחרת. יש לזה משמעות רקח? רק, יש לזה... משון שעות, מה זה רוקח, הוא עושה את המרקחת, עושה מרקחת. אבל פה יש עכשיו, פה תסתכלו, יש פה ספר קריאי מועדי השם, זה מחזור שלוש גלים, עוד פעם זה לא הודפס בשביל טריפולי ולא בשביל קהילה מסוימת, בליבורנו, המחזורים הודפסו משם לכל העולם, כמו תפילת החודש, כמו כל התפילות סידורים האחרים, אז רוצים פירוש להושענות, כן, פירוש להושענות, למי פונים? אנחנו רואים פה, ישועות יעקב, לפי קושטא, ממני יעקב רקח, קוראים לזה, כן, ישועות יעקב, זה כל הפירושים להושענות, הכל זה של רבי יעקב רקח, בכל הסידור הזה, הכל מבקשים ממי מרבי יעקב רקח. אם זה ככה דברים, איך זה שאנחנו לא שמענו עליו? איך גם אנחנו לא שמענו עליו? גם בטריפולי, אני אומר לך, אני באתי, אני... מתבקש, פה הוא מופיע, אז בשנות סוף המאה ה-19, אנשים מכירים. אני עליתי לארץ בגיל 3, ואני אומר לך, אני לא שמעתי אף פעם את השם שלו בקהילה, וגדלתי בין החכמים, לא הזכירו אותו אף פעם בשום דבר. היה רבי, אני לא יודע מה הסיבה, לא הצלחתי לראות את זה. לא, הכירו, כן, אבל אני חושב שכל אחד שבאו לארץ פה אולי... שבאו פה לארץ, פה כל אחד היה עסוק בעבודה שלו, במלאכה שלו. אני זוכר שאבי זכרונו לברכה היה יוצא, עם פנים עדיין נצח חמה. אני זוכר שגומרים את התפילה, עוד היה חצי חושך כזה, ומהתפילה ישר בשביל לזה, וחוזר, תמיד זה היה כשהיה אחרי צאת הכוכבים, לא משנה קיץ חורף, זה היה... לא היה גם אוכל, אז המצב הכלכלי במדינה, במקום המדינה, מי שבגיל שלי יודע, אז היה... היינו אוכלים, אני זוכר שהיינו אוכלים, אז מקבלים ארוחת צהריים, פרוסת לחם שחור, קאה, אז היה קוראים לזה לחם שחור. מורחים על זה מרגרינה, כשהיה מצב טוב, זה קצת כמו שמים מלח, ככה נשים סוכר על המרגרינה. זה היה ארוחת צהריים דשנה, מה שנקרא, באמצע השבוע. זה לא היה מה לאכול במדינה, זה לא רק אצלנו, זה כל המדינה הייתה מצב של... עכשיו פה יש ספר, בית אב לחמשת העניות. עוד פעם, זה לא הודפס בטריפולי, זה לא שם טריפולי, זה של... מליבורנו, אבל הדפיס אותו, שכח את השם שלו. הוא כותב פה השם שלו, זכר. הרב הנמוזג. מי? הרב הנמוזג. לא, זה לא של הרב הנמוזג, זה בדפוס של הרב הנמוזג. אבל הדפיס אותו אחד מרבני חלב. פה הוא כותב את השם שלו. אז פה אנחנו רואים שיש להם שאלה, בעיה, בהלכה, עם נשיאת כפיים של תענית. בתענית, אם נושאים כפיים או לא נושאים כפיים, אז אנחנו רואים פה, פונים מחלב, הוא פונה, למי הוא פונה? לרבי יעקב רקח, דין נשיאת כפיים. כל זה נמצא פה, כן, כל זה. למי הוא פונה? לרבי יעקב רקח. בחלב היו גאוני עולם, כל המקובלים היו בחלב, כל הגדולי העולם היו בחלב, ויותר קרוב לארץ ישראל ולצפת היו גאוני עולם בצפת. למי שהולכים ללוב, עם כל הסכנה שבדרכים ובאוניות, בספינות המפרש האלה, למי שהולכים לשאול, שואל את שם רבי יעקב רקח, לגבי נשיאות כפיים במנחה של תענית. לא רבי יהודה אשכנזי? בבקשה? רבי יהודה אשכנזי? לא שמעתי. בית אב. לא, הוא מחלב, היה מחבר שלו מחלב, שכח את השם שלו, ברח לי שם שלו, אבל הוא כתוב שם שלו. פה גם יש ספר, הילולה רבה נקרא, שוב פעם, זה דפוס של ליבורנו. זה לומדים אז בזמנו, אני לא יודע מה הדבר הזה נפל, לא שמעתי בארץ שעושים את זה, אבל בליל ל"ג בעומר, לומדים את כל הספר הזה, את כל המאמרים של רבי שמעון בר יוחאי, קוראים לזה הילולה רבה. בשלווה עושים את זה. עושים את זה עדיין? יופי, השם ישראל. אז יש פה, צריכים,
הלכות של ל"ג בעומר, יש הלכות ל"ג בעומר בכלל, מה צריך הלכות של ל"ג בעומר? אז זה הלכות של ל"ג בעומר למי פונים, וזה לא בראשי בעומר, מגיעים ל"ג בעומר, כן? אז כל העמודים האלה, עשרות עמודים, זה הכל בכתב רש"י קטן, הכל של מי זה? שרבי יעקב רקח, זה משהו, זה ים של הלכות. מה, יש פה תספורת, כאילו כל אחד... הכל, תספורת, אולי פה נעריך על זה טיפה אם אתם רוצים, קודם כל פה, תסתכלו פה, הראש שלו, מה שאמרנו קודם, הראש שלו אלקטרוני, היום כל אחד שמוצא שנת תשע"ו, ואני יודע מה זה ברכותיך, מוצא איזה מילה, אז הוא גאון עולם. הוא מצא 2, אז בכלל הוא ראש אלקטרוני עם 3, אז בכלל הוא בא מהחלל. אז כל מה שכתוב פה, אתם רואים פה בגדול, כל אחד כזה, זה השנה שהוא כתב בה את החיבור שלו. יש פה כמו 25 כאלה ראשי תיבות, מילים שמקביל לשנה שהוא היה בה כשכתב את הדברים האלה. כן? כל מילה כזאת זה תאריך של השנה. לא 1, לא 2, 25 כאלה, כל אחד זה... פה דרך אגב, מי שרוצה לדעת פה, הוא אצלו, אני חושב שהמיוחד שבו אצלו, אין אצלו אחד להביא, חוץ מהמקורות שהוא מביא, שאין להם מספר ואין להם קצה ואין להם סוף, אין דבר כזה אצלו להגיד בכן כתב זה וזהו והולך. אין דבר כזה, בכן כתב זה, רגע, צריך לבדוק אותו. זה באמת כתב זה נכון או לא נכון? לא פעם הוא מוצא את המחברים בעצמו שהוא כתב ספר לפני 20 שנה, 25 שנה, והמחבר הזה בכלל אינו זוכר מה הוא כתב לפני 25 שנה. והוא מתקן לו ומחזיר אותו בחזרה אבל אתה כתב, אבל זה יכול להיות, כן? הוא מביא פה, אני לא זוכר את המסכת. אני לא זוכר את המסכת, לא חושב, נקרא משהו. אבל פה למשל הוא מביא קטע מתוספות, קטע קטן, אני מכיר לאנשים את התוספות הזה, זה פשוט לא... יש לך איזו שאלה, יש לך מה? לא, אין שום שאלה, הכל פשוט, תוספות בעברית פשוטה וזה. והוא ספר שם את הימים שיורדים מהל"ג בעומר, כמה ימים לספר, כמה לא לספר. והוא מוצא שהתוספות בכלל טעה בספירה של הימים. אין לצורך לעבור ככה בפשטות, כן? התוספות אומרים שיש רק 33 ימים, אז יש 35 ימים, 31 ימים, הוא סופר. זה לא יכול להיות, יש שבתות, יש ראשי חודשים, וזה וזה. ויש שבת אחת שנית בתוך הימים האלה, בתוך 7 שבועות, אז זה בכלל נופל לו כל הזה. אז זה דברים, שום דבר אצלנו לא עובר חלק. אז אמרתי, הוא מביא פוסק, אין דבר כזה שיביא אותו, וכן כתב והולך הלאה. אלא הוא מסכים לו מה הוא עשה ומודק ובודק, והוא לא מתבייש, הוא לא פוחד להתמודד עם כל הרבנים שנגד הדעה שלו. זה לא שהוא, מה שהוא מוצא לטובתו אז הוא מביא לך, מה שהוא מוצא לשיטה שלו אז הוא מעלים לך, אלא הוא מביא את הכל, ועם כל אחד ואחד הוא מתמודד באיכות, ויש לו סבלנות וזמן, ולהוכיח שאם זה כן נכון, זה לא נכון מה שהוא כתב, כל הדברים האלה. זה שאנחנו רואים פה גם כזה... פה גם אני אולי מעריך לכם קצת, אבל פה יש גם כן למשל ספר תהילים, שרצו לחבר ספר תהילים בלי פירוש שלו, כן? רק הקדמה של התהילים, בליבון רצו להדפיס פה, הנה אתם רואים פה, זה תהילים בלי שום דבר. ישראל קושטא, מיעקב רקח, הקדמה של התהילים, כל הזה, מאמרים וכל הדרשות וכל מה שאתם רוצים, מי שמחפש משהו על התהילים. זה הכל של רבי יעקב רקח, כן, זה... פה גם כן יש סליחות, אני יודע אם אתם מכירים, הרב הזה מכיר, יש סליחות של יוצאי לוב, ג'רבה, נדמה לי גם בתוניס חלק, נקרא שפתי רננות. אנחנו אומרים שפתי רננות זה סליחות מיוחדות, שאנחנו לא אומרים את הסליחות הרגילות ביום שני וחמישי. למה? כי מישהו יודע למה? אתם יודעים למה? כי יש, כל הסליחות שאנחנו אומרים אותן, בעיקר של הסליחות, עזבו את הפיוטים, אבל בעיקר מה זה? זה אל מלך, כל מה שמלך ויעבור. אז בשני וחמישי, אמרנו את זה לפני התפילה, עוד 20 דקות אמרנו את זה עוד פעם. עכשיו, הארי כותב בעצמו, שלא יאמר הרבה פעמים ויעבור, ולא יגיד הרבה פעמים בתחנון. למה? כי זה חד ושלום כמו כלב חזר על קיאו. לכן הם שינו בארצות האלה, זה דרך אגב, יש לי צילום של הספר הזה, משנת 1600. כן, זה דבר ישן ושן, ושם הם כותבים על טריפולי, את רבוס המערב קוראים לזה, שעיר שהוא בא גאונים. לא כמו שהיום שכל איזה אברך נקרא רב הגאון, וכל אחד קוראים לו רב הגאון ורב הגאון. שעד בזמנו זה, אם לרבי מאיר כתבו רש ומקף למעלה, אז לכל העיר של גאונים זה. אז פה גם כן שרצו לחבר, זה ספר שהודפס בג'רבה, כן, אתם רואים, זה לא שלנו, זה לא, יש פה פירושים של הסליחות האלה, זה נמצא מרבי חיים הכהן, בענב שומע. אבל ההלכות פה, שרוצים הלכות, למי הם פונים? גם מג'רבה, עיר הגדולה של זה. אז הנה תיקון חצות, הכל נמצא פה, בארצות ונחלות, זה הכל פה נמצא. פה הכל כתוב, זה שרבי יעקב סימן ב', גם כן, אתם רואים פה, כל העמודים האלה. משהו. הכל פה זה, כל זה הלכות האלה מרבי יעקב רקח. ואיך אני יודע? כי החלק הראשון נמצא בתוך השערי תפילה. ההלכות פה נמצאים בשערי תפילה, הפרק השני לא נמצא בשערי תפילה. פה יש גם כן ספר קטן, ספרון קטנטן, כן, פרי עץ הדר, לט"ו בשבט. מי צריך את זה, כאילו,
מה יש הלכות בט"ו בשבט? מה יש הלכות בט"ו בשבט בכלל? אז רוצים להדפיס פרי עץ הדר בליבורנו כמובן, אז רוצים הלכות בט"ו בשבט, מה יכתוב בכלל בט"ו בשבט? מה שכתוב בט"ו בשבט בכלל? יש הלכות? אז יש הלכות, מי פונים? פונים רבי יעקב אקח, הנה פה עוד פעם. הנה פה, אתם רואים פה את השם שלו, ורק פה הוא כותב פה פרי עץ הדר, פיתח הסמדר. פיתח הסמדר על פרי עץ הדר, כן? ובסוף החתימה שלנו של רבי יעקב אקח, כל העמודים האלה, הכל זה, כל ההלכות נמצאים פה, וזה רבי יעקב אקח. הוא בעצמו חיבר את הפרי עץ הדר, או שזה פירוש הפרי עץ הדר? לא, ההלכות זה ממנו, התיקון שלו זה תיקון של זה הפרי עץ הדר שפה יש פה, הוספנו פה, אבל פה הוספנו את כמה הקדמות, גם שנמצא פה, הקדמה שנמצאת פה מהילולה רבה, מי שרוצה יקרא את זה פה, יש כל הקושיות של התוספות וכל הקושיות, מי שאתם רוצים, והכל העולם, ודרך אגב, כל השיטה שלו שהוא רוצה לחלוק על מרן, תכף נדבר על זה אחר כך. אז פה יש את הפרי, מה שהוא כתב, פרי עץ הדר נמצא פה, ועם כל התוספות שלו, גם דיני ל"ג בעומר, מה שנמצאים שם, וגם דיני ט"ו בשבט, הכל נמצא פה, שמנו את זה פה, הכל בערב. אבל אני חושב שהיצירה הכי גדולה שלו, של רבי יעקב אקח, זה, אין ספק שזה היצירה הזאת של הכהן האיר פנים. זה יצירה של 21 ספרים, שנשארה בכתב יד, ואנחנו זכינו והוצאנו בידיים 6 ספרים. וקודם כל, הנה, זה הכתב יד שלו, זה הדוגמה של הכתב יד שלו. כל עמוד כזה, כל עמוד כזה בכתב יד, פה אותיות קטנות מאוד בשביל לב, הדפסנו את הכל באותיות קטנות, תסתכלו, באותיות קטנות, זה כל עמוד כזה, זה עמוד וחצי כזה. אם אנחנו מקדימים טיפה את האותיות, אז יש 2 עמודים, כל עמוד בכתב יד שלו, כן? זה הכתב יד שלו. זה הקדמה של הרב עובדיה, וכל ספר שהוצאתי, כל יש את הקדמה של הרב עובדיה, אני בזמנו הייתי מאוד מחובר אליו, ושכל הספרים שלו גם כן, מהקדשה שלו, מי שיצא יראה באינטרנט שם. הרב עובדיה היה לו גם ספרים שלו? בבית? איך הוא הכיר אותו? היה לו חלק מהספרים כנראה, אבל תכף אני אראה מה הראיתי לרב וכל הדברים האלה. אז בכל אופן, פה בשני הספרים האלה, כדי לחבר אותם, הוצאנו ככה במרוצה, מה שנקרא, מה שעשינו בשערי תפילה, עשינו גם פה, קראנו לזה קונטרס החיים. בשני הספרים האלה, הוא משתמש פה, בקונטרס החיים, זה רשימת ספרים וערכים, שווה כל מה שערכי הפנים. בשני הספרים האלה, פה הוא משתמש ב800 ספר, כדי להזכיר לחבר את החלק, רק 6 אלה, כן? כי זה הלכות אורח חיים. זה אורח חיים, יש לו כל 14 חלקי שולחן ערוך. אבל זה, באורח חיים הוא משתמש ב800, אפילו 850 ספר, כדי להזכיר, לחבר את הספר של כתבי יד האלה, ספר שולחן האיר פנים, רק של האורח חיים. כמובן ביורה דעה, פיחנו גם ביורה דעה, פיחנו גם זה. דרך אגב, רבי יעקב אקח הזה, אני כבר אמרתי את זה הרבה פעמים ואני אומר את זה עוד פעם, שהוא רוצה לחלוק על מרן, כל אחד מכיר את הביטוי הזה, לא פחות ממני, אילו מרן, כל הפוסקים כותבים, אילו מרן ראה את הפוסק הזה והזה, ודאי משנה דעתו, כן? פוסק אחד יש להם, גמרנו מרן, ודאי יש להם רוח הקודש, מרן משנה דעתו בשביל פוסק אחד. כשרבי יעקב אקח רוצה לחלוק על מרן, לבטא הלכה ממרן, אז יש לו סוגיה בכתב יד, פנחנו אותה, עוד לא התפוסה, זה כמו 90 עמודים, הוא משתמש ב-227 מקורות כדי לחלוק על מרן. בפעם אחת, בנושא אחד. בנושא אחד, ואני אגיד לך גם את הנושא. הוא חלק עליו בעניין של שליח ציבור יענה אמן, מה שהמשנה אומרת, עובד לפני טבע לענה אמן אחר הכהנים, כן, שם טבעתו, ונושא את כפיו גם כן לענה אמן, ואם הוא שליח ציבור לענה אמן גם כן. אז הוא רוצה לחלוק, כאילו, מובטח לו, המשנה אומרת שם בסוף, מובטח לו שלתאם דעתו, יישא את כפיו, כן? אז הוא רוצה להוכיח משם שזה כאילו, ומובטח לו שיכול לעשות את תפילתו, כן? הוא חוזר גם לשליח ציבור, שלא יענה אמן אחר הכהנים. אז קודם כל מביא את זה ממדרש רבה. זה מופיע במדרש רבה מפורש, שם כתוב מפורש, שכן, שליח ציבור, לימדונו רבותינו, כן יענה אמן, בפרשת כי תצא, כן יענה אמן אחר הכהנים. עכשיו, כמובן שיש שם, מה הבעיה שלו הגדולה? הבעיה שלו הגדולה זה העניין שאנחנו אומרים, לא פוסקים הלכה במדרש. הוא מביא אחד הגדולים שאומר שלא פוסקים הלכה במדרש. אז מה הוא עושה? זה לא יאומן, מספר את זה בעל פה, אנשים לא מאמינים. אז הוא עובר על כל הבית יוסף, על כל הבת חלקי שולחן ערוך, על כל הבית יוסף, מי יודע כמה אנשים מאיתנו עברו על כל בית יוסף בכלל במדינה, לא על חלק אחד, כן? על כל הבית יוסף הוא עובר, מהתחלה עד הסוף, ומוצא שם את כל המקומות שמרן פסק הלכה במדרש. זה א'. כמה מקומות? אני לא זוכר כמה, זה ים של מקומות. טוב, לא רוצים לסמוך על מרן, אז מה הוא עושה? הולך לרמב"ם. עובר על כל הרמב"ם,
ומסיק את כל המקומות שהרמב"ם פסק הלכה מהמדרשים. טוב, אנחנו לא תימנים, לא רוצים לפסוק כמו הרמב"ם. אז הוא הולך לריף. בוא נראה מה הריף הזה. הוא הולך לראש. זה ים של דברים שאתה אומר איך באדם יכול לעבור כל בית הספר. מי יכול לזכור גם קודם, הוא עבר עוד פעם בשביל הפסוגיה הזאת, עבר כל הבית הספר, זה ים של, מי יכול לעבור כל בית הספר הזה? זה ים של מקורות של דברים, מי יכול לקרוא את כל זה בכלל, כן? שפעם הרבה בקשה יכולים לעבור על זה, כן? אבל הוא עבר כל הבית הספר, כל הרמב"ם, כל הריב, כל הראש, ומחבר, ומביא אין סוף מקומות שכן פוסקים הלכה. זה כאילו, בעצם הוא יכול להביא 2, 3, 4, 5 מקורות, וזהו, נגמר הסיפור, והולך הלאה, לא? אבל אין דבר כזה. שמעתי, הוא נתקע בבעיה, דרך אגב, כאילו, מישהו העלה טענה כזאת, אז הוא הולך ותוקף אותו עד הסוף. הוא לא משאיר פינה שלא טיפל בה. אז זה באופן כללי, באופן גס, זה מה שנקרא, זה רבי יעקב הקש שנקרא הידע שלו, כן? אני חושב אז הספר נכתב על כל השולחן ערוך. השולחן הפנים, הכל שולחן ערוך, בעצם יצא על אור החיים. בינתיים יצא כזה, אבל הוא כתב על הכל. הוא כתב על... לא, אין לו הכל סימן. אם יכתב הכל סימן, הוא לא יגמר אף פעם, זה לא ייגמר. כן, זה ים של הלכות פה יש, זה לא... ים של נושאים, זה תפס נושא. אבל דרך הנושא הזה שלו, אתה יודע, איך אומרים, למה הוא דואג. השיטה שלו זה ללכת להידבק בפוסק מסוים, או שזה באמת חידושים שלו? לא, השיטה שלו זה להידבק במרן, ולחזק את דברי מרן, ואין סוף, למשל פה בשערי תפילה, מה שהבאתי לכם פה, איפה הקטן, הנה פה. בגלל זה הרב עובדיה צעק. בגלל זה הרב עובדיה זצ"ל צעק. יש לדבק במרן, צריך. פה בסוגיה הזאת, למשל, יש לו סוגיה, אם להתנעע בתפילה, תפילת 18, או לא להתנעע. אז כמה מקומות כל אחד מביא. תסתכלו, אני לא רוצה להגיד לכם בפוסקים וכל מי שאתם מוצאים, כל הספרים שאתם לומדים, ואני לא עושה פשוט שמזכיר שם של מישהו, אז ככה שאתה, אתה פוגע בו. אני לא חושב שזה פגיעה, כן? קודם כל אני אומר לכולם, בכל דרישה שאני אומר, בכנסים שנמצא, אני אומר לכולם, אם אני אביא סוגיה מסוימת, בוא אמר שנניח, החידה הביא 20 מקורות לנושא מסוים. באותו נושא עסק רבי חיים פלאצ'י והביא 40 מקורות. אז פגעתי בחידה? לא, זה המציאות, הוא הביא 20 וזה הביא 40, מה קרה? זה פגיעה? אבל היום שאתה אומר למישהו שהרב הזה הביא 20 ורבי יעקב הקש הביא 200, וואו, אתה פוגע ברב הזה. למה אני פוגע? למה אני פוגע? בגלל שהוא חי איתנו וזה לא חי איתנו. אלא מה שזבולון אותו סוויץ' בראש שאין עוד מלבדו, זהו, יש רב אחד וזהו, אין יותר ממנו. אז יש יותר ממנו, היה יותר ממנו, אני לא יודע להגיד, אבל פה נראה את המקור שזה, מה יש יותר ממנו, מה יותר ממנו. אז פה בכל אופן, לגבי נינוע בתפילה, הוא מביא 39 מקורות כדי לאסור את הנינוע בתפילה. הוא מביא גם אלה שמתרים, גם שעושים, אבל הוא מביא 39 מקורות. רגע, קונטרס החיים על הממחית העמודים האלה, כמה ספרים יש בו? 450 ספר. אז אני אומר, פה, נתניה בתפילה, הוא מביא 39 מקורות. אם לומר שעובר ומכניע זה דין, יש לו פה סוגיה שמביאה כ-68 נדמה לי מקורות, אבל בכתב יד יש לו סוגיה יותר ארוכה. מה להגיד? זה דין, ודאי. זה דין? זה דין, והוא כותב בסוף בכתב יד, הוא כותב שמה, אני מצאתי לכם בכתב יד שעוד לא יצא, הוא כותב, החידה כותב להגיד מינים. והוא כותב בסוף, וחס ושלום, אני מקריא לכם מילה במילה, וחס ושלום, לומר על מרן הרב הגדול החידה, שראה את כל המקורות האלה, ובכל זאת פסק לומר מינים. אז אין אחד כזה צריך לדעת, אני מספר לכם, פעם דיברתי בצפון באיזה מקום, ודיברתי על לעמוד בעשרת דיברות, לא בעשרת דיברות, אז הזכרתי איזה אחד הרבנים שאלו את הרב וזה וזה, והתקפתי אותם מכל הכיוונים, שזה לא הלכה ככה, אין מושג כזה לעלות את הרב, ואז על מי אתה עובד על המקום שבו, גמרתי את השיעור, את ההרצאה, בא מישהו אחד, אולי 40 דקות, שבין 30-40 דקות, לא רצה לעזוב אותי. למה פגעת ברב שלי? מי זה הרב שלך בכלל? מה פגעתי בו? אתה תקפת אותו, מוצא לך לא ככה. הוא מוצא, גם מה אם מוצא לך לא ככה? אז מה קרה? אסור להגיד לך לא ככה. אני רוצה להם בראש כל אחד שזהו, הרב הזה אמר, אז זהו, אין לצוד מזה. זה בנצרות יש דבר כזה, ביהדות אין דבר כזה. גם הרמב"ם חשב שמה הוא כתב בהקדמה שלו, שעכשיו לא יצטרכו כלום יותר. את החומש והספר שלו וגמרנו. יש ספר שזכה שיחברו עליו ככה בחיבורים כמו הרמב"ם, וכל הרבה מחלוקות, הרמב"ם, אז מה קרה? בנצרות אני אומר לכולם, זהו, מה שאמר זהו. אבל אם אני מבין מקורות יותר מה שאתה הבאת, אז מה קרה? לא, זה לא פגיעה, זה לא כלום. זה יופי שבתורה, וכתורה מונח בכאן זווית, כל עושה, יבוא ואיתו, זה הכל לא קרה כלום.
אבל אנשים לא מסוגלים לעכל את זה, אתה מבין? אז אני אומר, גם החידה, הוא גם כותב על החידה, חס ושלום, וחס ושלום הוא כותב לומר על מרן הרב הגדול החידה, שראה את כל המקורות האלה, ואף בכם פסק לומר שלום. אז הוא רוצה לומר שהוא לא פסק ככה או שהוא לא רואה את כל המקורות? הוא פסק, מבחינת המינים, אנחנו יודעים את זה, הוא מביא אותו. אבל אני אומר לך, הוא לא ראה את המקורות שהוא הביא, זה הכל. מה הוא אומר על הניינוע? אני לא אומר לו את נהיה, הוא מביא דרך אגב את השלה הקדוש, השלה הקדוש כותב במפורש. הוא אומר, ראית מימיך שאדם יבוא לפני מלך בשר אדם, לבקש ממנו בקשה כלשהי, ויענו לפניו כנוע עצי יער מפני הרוח. אתה בא לראש העיר ומבקש ממנו מה שאתה מתן דבר הזה, אתה עושה לו ככה? הכוזרי גם שלו. הוא מביא שם, זה 39 מקורות הוא מביא פה זה, וצריך להבין שאז לא היה לו את כל המחשבים, לא היה לו עוזרים, לא היה לו מי שיביא לו, ומאיפה ספרים בכלל, כן? וכל הדברים האלה, מאיפה זה כל הדברים האלה? זה לא שפה אתה עושה מחשב ואתה מוציא את הכל, והבן שלך יביא לך, והבן שלך יביא זה לא זה, היה עולם אחר לגמרי, אנחנו חיים בעולם מציאות אחרת שונה לחלוטין.